דני אבדיה ואושטון וויזארדס מנצחים את סן אנטוניו במשחק שבו לא היו יותר מדי הגנות, ודני היה במשחק טוב מאוד מבחינתו, למרות שהוא היה נראה סחוט מעייפות. 9-14 מהשדה, אחוזים נהדרים, 3-6 מחוץ לקשת, 0-1 מקו העונשין, 11 ריבאונדים, 6 אסיסטים, חטיפה ושני עיבודי כדור. 21 נקודות, שנכון שאולי חלק יגידו, היה לו הזדמנות לעשות כאן גם 30 נקודות, אבל צריך להסתכל גם על הדברים בראייה קצת יותר רחבה. דני מקבל רול במשחקים האחרונים, בטח אחרי שאני לא יודע אם השביתו או שמו בינתיים בצד את קייל קוזמה וברדלי ביל, או האם באמת יש להם פציעות, אבל הוא מקבל כאן רול של פליימייקר, של אחד השחקנים שאמורים להניע את ההתקפה ולהניע בעצם את כל הקבוצה. הוא מקבל הרבה הזדמנויות לייצר, לפעמים הוא לוקח על עצמו, לפעמים לא, אבל ראינו שהמשחק הזה הכדור נע בין שחקנים. פורזינגיס שיחק במשך שלושת הרבעים הראשונים ועשה 23 נקודות. קיספרט עם שיא קריירה נוסף, אחרי שהוא שבר את שיא הקריירה שלו לאחרונה, עם 26 נקודות, 6-9 מחוץ לקשת, אבל גודווין ודלון רייט הם לדעתי היו השחקנים הכי דומיננטיים, בעיקר ברבעים השלישי והרביעי, ששם הם בעצם עשו את ההבדל ויצרו את הריצה שנתנה לוויזארדס בסופו של יום לנצח את המשחק. אז אני אישית מאוד מרוצה ממה שראיתי מדני במהלך הלילה, כי למרות העייפות, זה משחק שני כבר בשלושת המשחקים האחרונים שהוא מפלרטט עם טריפל דאבל, ומשחק שני שהוא מייצר דאבל דאבל, העשירי שלו העונה, וזה דברים טובים יחד עם האחוזים הטובים מהשדה, שמעלים לו גם קצת את האחוזים לקראת סוף העונה ומשפרים לו את הסטטיסטיקה. ולמה אני חושב שזה דווקא כדאי לו לנסות להמשיך לפלרטט עם הטריפל דאבל? כי לדעתי, לייצר טריפל דאבל הרבה יותר מעיד על מה דני מביא מיוחד לשולחן לעומת שחקנים אחרים שיכולים לייצר 30 נקודות, כי אני לא חושב שדני יהיה שחקן שייצר 30 נקודות באופן עקבי בליגה הזאת. אני חושב שהוא יותר שחקן שיכול להביא הרבה דברים מגוונים, בין אם זה הגנה, בין אם זה ריבאונד, בין אם זה אסיסטים, והיו כמה מסירות שאתם יודעים בערבים שפתאום הכדורים נכנסים באחוזים גבוהים יותר גם לשחקנים האחרים. הוא גם יכול להשיג את הטריפל דאבל, לא שאני חושב שהגיע לו טריפל דאבל במשחק הזה, אני חושב ששישה אסיסטים בעוד מסמן את היכולת שלו ואת הפליימייקינג שלו במשחק הזה, אבל אתם יודעים איך זה, כמו שיש ערבי קליעה שפתאום נכנס 10-12, אז גם במקרים האלה פתאום מ-12 מסירות יכול להיכנס ולסיים עם 10 אסיסטים. אז הדברים האלה באמת זה מה שיותר מביא לידי ביטוי את היכולת שלו, ולא סתם לדעתי זה פעם שנייה שאנחנו רואים אותו מנסה לעשות את זה, אחרי שבמחצית הראשונה הוא פותח חזק ומשיג 15 נקודות במשחק הקודם ו-14 נקודות במשחק הזה. בואו נקפוץ לוידאו. אז דני ממשיך לפתוח בחמישייה יחד עם מוריס, קיספר, פורזינגיס וגפורד, אחרי שביל וקוזמה נמצאים בחוץ. כבר בהתקפה הראשונה של סן אנטוניו, הוא מכניס כאן את היד במעבר ומצליח להוציא את הכדור, לחטוף כדור ראשון שמסתיים בלאפ של מוריס ושתי נקודות ראשונות של הוויזארדס. בהמשך, ג'ונסון הולך אנדר בחסימה על הפיק אנד רול שלו עם גפורד, והוא לוקח את השלשה והכדור הזה הולך החוצה. דקה עוברת והוא נותן את הכדור לפורזינגיס, ששם כאן את הסל מעל ג'ונס ונותן לדני את האסיסט הראשון. קצת פרגנו לו פה עם הזמן שבו פורזינגיס לקח לעצמו עד שהוא ייצר את הזריקה וכן הלאה, אבל פרגנו ונתנו את האסיסט, אז למה לא, לקחנו. עוד התקפה עוברת ודני מקבל כאן חסימה כפולה מגפורד ופורזינגיס, והולך חזק ימינה עד הסוף ומסיים יפה עם הקרש. כל עוד נותנים לו ללכת ימינה עד הסוף, ובאמת אף אחד לא שומר אותו חזק במקרה הזה, אין שום סיבה שיעשה משהו אחר. הבעיה נוצרת מול קבוצות הגנה טובות יותר שסוגרות לו לאחר מכן את הימין. בחלק ההגנתי לוקחים עליו שלשה שיוצאת החוצה, וג'ונסון לוקח אותו לאל הטבעת ושם עליו כאן שתי נקודות. זמן שחייב להגיד, עם כמה שההגנה של סן אנטוניו הייתה רכה היום, גם ההגנה של הוויזארדס הייתה רכה בצורה מטורפת. סן אנטוניו לחצה לאורך חלקים גדולים של המשחק על כל המגרש, במקרה הזה דני מוביל את הכדור ונותן אותו לפורזינגיס שלוקח את הזריקה אבל מחטיא אותה. עושים דקה וקצת קדימה ואחרי ריבאונד התקפה של מונטה מוריס הוא נותן את הכדור לדני, ושימו לב כאן שיש עליו שחקן נמוך ודני שם אותו על הגב, גם לדעתי בשביל לנסות להימנע מעבירת תוקף, להסתכל שנייה על המגרש וללכת חזק טורבו ימינה. נניח כאן עוד שתי נקודות ובסוף זה תמיד יהיה הנשק המרכזי שלו והדבר שהוא עושה הכי טוב, כי יש שחקנים פשוט שנמוכים ממנו וחלשים ממנו משמעותית פיזית שלא יוכלו לעצור אותו ימינה גם אם יודעים שהוא הולך לשם. 6 דקות כמעט בתוך המשחק, דני מוריד את הריבאונד הראשון שלו ומנסה למצוא את גפורד בהתקפה מתפרצת. מחשבה טובה מאוד, ביצוע קצת פחות, הכדור בורח לגפורד וזה איבוד כדור ראשון של דני במשחק. בחלק ההגנתי עושה הגנה טובה על ג'ונסון, אבל יש שם מי שמגיע בשביל לתקן ולתת את הטיפ הקטן. סן אנטוניו הביאה דאבלים על פורזינגיס ברגע שהוא תופס את הכדור, אני באמת לא מבין למה, בדרך כלל מביאים עליו דאבלים אם כבר רק שהוא מוריד את הכדור לרצפה. במקרה הזה הוא מושך את הדאבל, נותן את האקסטרה פאס, מוריס מוצא את דני בפינה ודני שם את השלשה שצוללת פנימה ומביאה אותו ל7 נקודות. כמה שניות לאחר מכן בחלק ההגנתי, דני כנראה נרדם פה בשמירה, לא הראו את זה בווידאו, אבל הוא עושה כאן עבירה על ג'ונסון ששלחת אותו לשתי זריקות עונשין. הוא טוען שג'ונסון נתן לו מרפק לתוך הפנים, ואפשר לראות בריפלי שהוא צודק, הוא נתן לו מרפק לתוך הפנים, אבל השופטים שרקו כאן עבירת מגן. דלון רייט וגודווין נכנסו בדקות האלה, והאמת עשו עבודה טובה בשני צידי המגרש. יחסית הבעיה של הוויזרדס לדעתי הייתה יותר בצבע מאשר בעמדות הגארדים, ובעיקר בגלל שהגבוהים שלהם לא יכולים לשמור על קשת השלוש. אחרי הסל היפה הזה של דלון רייט במעבר, דני יורד לספסל, 2:45 לסיום הרבע הראשון, ובסיום הרבע הראשון 33-26 לזכותה של הוויזרדס.
תחילת הרבע השני פורזינגיס המשיך לנצל את הדאבלטים שסן אנטוניו מביאה עליו בשביל למצוא שחקנים אחרים פנויים, שאני באמת לא מבין את זה, כי זה פשוט נתן לוויזרד זריקות הרבה יותר טובות וקלות מאשר מה שפורזינגיס יכול להשיג עם החצי מרחק שלו. ושימו לב לסל הזה של ג'ורדן גודווין, ששווה תזכורת גם אם הוא לא ייכנס למהלכי הלילה. דני חוזר 6-40 למחצית, וכאן אחרי שבירה של הלחץ של סן אנטוניו מקבל כדור מאנטוני גיל ומניח כאן לאפ יפה ושתי נקודות מהירות כמה שניות אחרי שהוא נכנס למשחק. חלק ההגנתי הוא מוריד את הריבאונד השני שלו אחרי שפורזינגיס שוב נותן שלשה פנויה לחלוטין לשחקן של סן אנטוניו, והתקפה לאחר מכן נותן את הכדור לפורזינגיס. זה לא נחשב אמנם בתור אסיסט, אבל זה מהלך יפה של פורזינגיס במקרה הזה. עוד התקפה עוברת וג'ונסון עושה לו שתי נקודות, והתקפה לאחר מכן הוא מקבל בבידוד את ממוקל השבילי, מקווה שאמרתי את זה כמו שצריך. הוא לוקח אותו שמאלה ומסיים כאן יפה אחרי המגע עם האנדואן, יודע ללכת שמאלה גם שצריך, הוא פשוט לא אוהב לעשות את זה יותר מדי. לפני הזריקת עונשין ג'וני דייביס מגיע לדני, מבקש ממנו להיכנס למעקב כדי שימסור לו איזה כדור, ודני אומר אין בעיה אל תדאג, אני רואה אותך. חמוד ג'וני דייביס, באמת ביקש יפה. דני החטיא את הזריקת עונשין, והתקפה לאחר מכן הוא עושה עבירה כאן על שחקן של סן אנטוניו שהולך לשתי זריקות עונשין על השריקה, אבל בדיעבד זה גם משתלם לו כי הוא הוריד ריבאונד הגנה שלישי אחרי הזריקה הזאת. בהמשך הוא עושה עבודה הגנתית טובה על ג'ונסון, מונע ממנו את הזריקה הקלה, מה שמוביל לזריקה רעה של ברלו מחצי מרחק, לוקח את הריבאונד הרביעי שלו ומוסר מסירה רשלנית שהופכת להיות איבוד כדור השני שלו במשחק. עוד כמעט דקה עוברת ודני רואה שההגנה של סן אנטוניו נותנת לו את הצד הימיני שגפורד מגיע לחסימה, הולך כאן לכיוון הסל ומחטיא את הלאפ. וקופסים עוד דקה קדימה, ואחרי התקפה מסורבלת של הוויזר, דני מקבל כדור לבד לחלוטין על השלשה, שם את השלשה הזאת שצוללת פנימה, הביאה אותו ל-14 נקודות ב-6-8 מהשדה במחצית, אבל אפשר לראות שהוא היה עייף מאוד, ועד לסיום המחצית הוא לא היה מעורב בשום דבר, לא בהגנה ולא בהתקפה. וגם בראיון מחצית הוא היה נשמע סחוט ואמר שבעיקר מעייף אותו להמשיך לבקש לייק ולהירשם לערוץ מ-30% שעוד לא נרשמו. אז חברים, אם אתם חלק מה-30% האלו, אל שכחו לפרגן לנו, להירשם ולפתוח את הפעמון, כי ראיתם, זה משפיע ישירות על העייפות של דני ועל הביצועים שלו במשחק. את המחצית השנייה דני פותח עם פיק אנד רול עם גפורד ומוצא אותו באוויר ליופי של דנק, סיומת נהדרת של גפורד ואסיסט יפה מאוד של דני. וקופצים דקה וחצי קדימה למהלך שמיונת הרוקה אני מדבר עליו, שדני צריך לעשות יותר וגם הקבוצה צריכה ללכת עליו יותר, דני בפוסט-אפ. בטח שיש עליו שחקנים נמוכים כמו ג'ונס במקרה הזה, שימו לב שהוא מחכה כאן לראות האם יש שחקן הגנה שמגיע לדאבל, כי חייבים להגיע לדאבל, כי אחרת הוא ישים עליו שתי נקודות קלות, וכאן כשמגיע שחקן ההגנה הוא ישירות מוסר לקיספרט, מה שהופך בסופו של דבר להיות האסיסט השלישי שלו במשחק, וקיספרט זה בדיוק השחקן שאתה רוצה לסדר לו את המצב זריקה הזה. בהמשך דני במעבר מוצא את מוריס, ההגנה של סן אנטוניו מסתדרת בזמן, ופורזינגיס שם את השלשה. דקה וחצי לאחר מכן דני הולך חזק ימינה אחרי הפיק אנד רול ומחטיא את הלאפ, רוצה בהמשך את פורזינגיס לשלשה, אבל הכדור הזה הולך החוצה. שבמקביל בדקות האלו ריצת 15-2 של סן אנטוניו החזירה להם את ההובלה ל-84-80. אחרי שתי דקות שבהם הוא לא היה מעורב במהלך, דני מקבל כאן את הכדור בחיתוך, רואה שני שחקנים סוגרים לו את הדרך ומוסר את האקסטרה פס שבסופו של דבר הופך להיות שתי זריקות עונשין של קיספרט. ועוד דקה עוברת ודני מקבל כאן כדור מפורזינגיס בלי לחשוב, קאץ' אנד שוט, הכדור הזה צולל פנימה ומביא אותו כבר ל-17 נקודות במשחק. בחלק ההגנתי ג'ונסון התקפה לאחר מכן הולך עליו לכיוון הסל וסוחט ממנו עבירה, דני ביקש מהספסל לעשות ריוויו, הם לא נענו לבקשה שלו, ולגבי אם היה צריך לעשות ריוויו, תחליטו אתם. נשאלה מהספסל בשלב הזה, והיה מצוין לאורך כל המחצית השנייה דלון רייט, וכאן דני כמעט מצליח לחטוף כדור בהגנה, שבסופה של התקפה הוא מוריד את הריבאונד החמישי שלו, וזוכרים את ג'וני דייביס שמבקש מדני להיכנס למעקבדיה, אז דני אמר לו אני רואה אותך, ולא סתם אמר לו, שימו לב, ודני שרואה אותו ונותן לו כדור על מגרש שלם, מה שהופך להיות האסיסט הרביעי שלו והסל היחידי של ג'וני דייביס במשחק. המשך אחרי פיק אנד רול עם פורזינגיס, דני מוצא אותו אחרי הגלגול, אבל פורזינגיס לא מצליח לסיים מתחת לסל, והכדור הזה הולך החוצה, ודני מוריד את הריבאונד השישי שלו, דקה 20 לסיום הרבע השלישי, מוצא שוב את ג'וני דייביס, אבל הפעם דייביס לא מסיים את זה עם סל. כמה שניות לאחר מכן, אחרי החטאת שלשה של סן אנטוניו, דני מוריד את הריבאונד השביעי שלו, ואומר לחברים להירגע, מקבל כדור אחרי התקפה והנעת כדור טובה לזריקה מהפינה, אבל מחטיא אותה, ועל הריבאונד ג'ורדן גודווין, הגארד אולי מהטובים בליגה בריבאונדים בהתקפה. דני ירד לספסל ממש לכמה שניות, ואחרי שהוויזרדס הסתבכו בהובלת הכדור, אחרי הלחץ של סן אנטוניו, ואיבדו כאן כדור, הוא חוזר למגרש להתקפה האחרונה, ודלון רייט, שאמרתי, היה מצוין, 3-3 ברבע הזה, מסיים את הרבע עם סל יפה, וסוגר את תוצאת הרבע 99-98. רייט המשיך בדיוק מאותו מקום בתחילת הרבע הרביעי, יחד עם גודווין וקיספרט, שהיה 3-3 מחוץ לקשת ברבע הזה, והוויזרדס סוף סוף הצליחו להשיג כמה סטופים הגנתיים גם, ולאט לאט להתחיל לייצר לעצמם יתרון. ולא פורזינגיס, ראינו את הדקות הכי טובות שלהם במשחק ברבע הזה, בתחילת הרבע הזה. דלון רייט היה עם 11 ברבע ו-18 במחצית השנייה, גודווין היה עם 8 וקיספרט עם 10 נקודות. ברבע שבו הוויזרדס קולים ב-14
14-21 מהשדה, ומניעים קצת הכדור. זה כל מה שהיה צריך בשביל לשבור את ההגנה של סן אנטוניו. דני חוזר 6 דקות לסיום המשחק, מותן הכדור הזה לדלון רייט, אבל דווקא את הזריקה הזאת הוא החליט להחטיא, לא נורא. בהמשך הוא מוריד את הריבאונד השמיני שלו בחלק ההגנתי, מוצא את קיספרט לשלשה, שהוא החליט דווקא לא להחטיא ברבע הזה. וגם שימו לב לדני לפני הוצאת הכדור, נראה שמח ואנרגטי מתמיד. כלליות מדהים לראות איך הקבוצה פתאום הפסיקה עם השמחת חיים שלה באופן קולקטיבי. בהמשך אחרי החטאה שלשה, הוא קצת אפילו גונב כאן ריבאונד לדלון רייט, אין מה לעשות, זה הקטגוריה שלו, ובחלק ההתקפי, הכניס את הכתף יפה ומסיים כאן ראנר מצוין עם עוד 2 נקודות, אבל בהגנה עושה שטות ועושה כאן עבירה על ג'ונסון ששם את השלשה ועבירה. אין כמובן מה להתווכח עם הקביעה הזאת, דני דורך עליו שם באופן ברור. שלול התקפה עוברת והוויזרד שוב שוברים את הלחץ על כל המגרש של סן אנטוניו, ודני מוצא את קיספרט לעוד שלשה פנויה שאמרתי לכם, החליט לא להחטיא ברבע הזה. הוא נמצא באמת בכושר פנטסטי בתקופה האחרונה, וקופצים עוד חצי דקה קדימה ודני חודר כאן ימינה ומסיים כאן עוד לאפ ב2 נקודות, בדקות שהן דקות גרבג' טיים אמנם, אבל זה הזמן לנפח את הסטטיסטיקה. כאן הוא מנסה להוריד ריבאונד ושרקו לו גולטנדינג על הדבר הזה, שבדקות האלו הוא באמת היה נראה כבר מותש לחלוטין. הוא מקבל כאן כדור, דקה וחצי בערך לסיום, לשלשה פנויה, אבל הכדור הזה הולך החוצה, ומוריד את הריבאונד העשירי שלו, שמבטיח לו דאבל דאבל בריבאונד העשירי שלו, ומסיים בסופו של דבר מחצית שנייה עם 7 נקודות, 7 ריבאונדים ו5 אסיסטים. אחלה סטטיסטיקה. הוויזרדס מנצחים, לפליין הם כנראה לא יגיעו, אלא אם כן יקרה כאן איזשהו נס באמת יוצא דופן, אבל לדני זה לא צריך לעניין, ומה שצריך לעניין אותו כרגע זה לשפר את הסטטיסטיקה ואת האחוזים שלו מהשדה, ואת זה הוא עשה במשחק הזה, יחד עם להראות קצת לסן אנטוניו שאולי שווה לשים עליו כמה צ'יפים ולנסות להשיג אותו. לכו תדעו איך דברים יתגלגלו. המשחק הבא הוא בלילה בין ראשון לשני נגד טורונטו, ואם אהבתם חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לפתוח את הפעמון. תודה רבה שצפיתם, ועד כאן המעקב הזה. יאללה ביי.